כשרואים פלאות כאלה, מעשיות כאלה, שיחות כאלה, הם מרגישים שהם חמורים, הישוע רב לחמן. מעשיות כאלה עוד לא יבוא אלו. אין. זה מעשיות כאלה. של בר תפילה. בשבע בייטלרס. וכל מעשה וכל סיפור זה כל גילו הוא קבלה חדשה שלא נסגר עדיין באוילום. סודות התורה כאלה שעדיין לא היו באוילום. וכל זה בשבילנו. אנחנו יכולים כאילו, אנחנו צריכים רפואות כאלו חדשים שעדיין זה רק רבינו. אבל אנחנו צריכים להתחזק, לא ליפול, ולהתחדש ולהתחזק וללמוד ספרי רבינו תמיד, לא בשביל בקיאות, רק בשביל לעבוד השם הזה. כן, עם כל תורה, עם כל מעשה, עם כל שיחה מרבינו, זה שורש של כל התורה. ומה אנחנו אומרים זה? רבינו קודש קהילה זה, ואם הוא אמר על הלכת רב נחמן, והלכת רב נחמן, והלכת רב נחמן. הוא אמר, הוא גילה את זה, כן, הוא ידע שאנחנו אין לנו שום מקום שיוכל לעזור לנו, רק הוא בעצמו. הרב רמז, ראש בני ישראל, הבעל הבית שלנו, הבעל הבית של העולם, של כל העולם, והוא גיל וגילה בעולם חוכמה כזה שעדיין לא נסגר בעולם. כולם בחוכמה עשית. חוכמה כזה שעדיין לא היו בעולם. חוכמה קדושה כזה, קדושה עליונה כזה, עדיין לא נסגר בעולם. רבינו בארי הקדוש, הוא אומר שהמשיח יהיה יותר גדול ממשה רבינו מכל הצדיקים. אתה ראית את זה? כן, כן. זה בכזרי יקוד. כן. אנחנו צריכים למצוא נפשנו. לצאת מהבנות. העיקר היסורים והעיקר הצער והאבלה. אין יסורים יותר גדול מהעולם. זה לא שייך לישראל, זה רק לגויים. הבנות, תאוות, זה רק לגויים. אנחנו השבת עברנו מכל דברים. אנחנו עכשיו זמן קרבת הגאולה, כן, רואים אנחנו איך שהעולם של שוק הכל קר והתעבוד, אין כולו ההפך, הם כולם, כל העולם ממשיך עם עצמם ברבינו. כל החילונים, כל אבנחמן. כן. הם צריכים לברוח. הם צריכים להתרחק. מה זה? הוא אומר שהעיקר כסף לכלום, כות לכלום, רק עבוד הזה. הם צריכים לכולם להתרחק. כן. והם כולם מעריכים אותו ואוהבים אותו, ואומרים, רק אמרנו.
ככה אומרים החילוני? ככה אומרים החילוני? ככה אומרים החילוני? כן, זה דבר ידוע מפורסם. כן. רגע, עשיתי. כל אוילום, כל... הם אומרים שצריכים לחקור המעשיות, לראות מה שזה. מה המעשיות כאלה עוד לא יכולה בעולם. וגם כן התורות והשיחות של רבינו, זה עניינים פלאות כעניינים, פלאות כאלה שעדיין לא נסגלו בעולם. והכל בשבילנו בשביל אנחנו צריכים לצאת מבית השירים, אנחנו משוקעים במה שמשקעים, וצריכים לצאת מכל זה. כן, ששום דבר לא יכול לעזור לנו, רק רבינו אמר. כל דיבר ודיבר של גילה, וכל תקוותנו וכל חיותנו, וכל של כל העולם. היינו זוכרים, היינו יכולים להיות, להתחדש ולהיות בני אדם, לא כמו העולם עכשיו. זה לא עולם, זה לא בני אדם, זה מין בהמות, שואלים על שני רגליים. העיקר החוכמה היא התורה, היא הצודק ואמת. לא, כמו שאנחנו חושבים, אנחנו יכולים ללמוד, יש בתורה שני סמים, סם חיים, סם מוות. יכולים ללמוד, להיות למדן גדול, וללמוד להיפך. בלי הצדיק. כן. מה שזה... לא, יעבור זמן. כן. כל מה שרבינו הקודש מתפרסם יותר בעולם, זה הזכרות הגדולה. יש בספר המידות, אומר רבינו, ביאת המשיח, תעלו בקרבת הצדיקים, להתקרב לצדיקים. מן הצדיקים, רבינו הקודש ואנשיו. כן, זהו. אוי, מה שזה. אוי, הכל פונם, אנחנו צריכים לבטל דעתנו לגמרי, נגד רבינו הקודש, נגד התורה. כן, ולמסור נפשנו לקיים התורה, להכניס לתורה, להכניס לאמונה. כן, לא להסתכל על אוילם, הכל אוילם הוא אילם כזה היום. זה אוילם של משוגעים, של אוילם כזה. אבל יש כבר מתקן שיכול לעזור, שיכול להוציא. אז הרפואה והישוע הוא רק רביני, ראש בני ישראל, הרביני. הוא הרבי של כל ישראל, ראש בני ישראל, 12 אדם. מה זה רבי? הוא מלמד עם התינוק, עם הילד. הוא מודיע לה מה זה פתח, מה זה קומצי, מה זה רשת, מה זה ברם. הוא מפתח אותו, הוא מכניס בו רוח, נשמה חדשה. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. מתי באת היום? יום ראשון. אה? בלילה יום ראשון. היום? יום ראשון בלילה. בלילה יום. אתמול. אנחנו צריכים להיות גיבורים על חומה. להתגבר על כל, לא להסתכל על כל העולם. רק
מה שאנחנו צריכים להרגיש איזה דיבור ברבינו. נו? אין המדורה. יש נורא, אבל זה לא... אני אנסה אחד אחר. לא עם משהו אחר. איזה נורא באמת. אולי תקרא את השכן? כן, הוא לא בבית. הוא לא בבית, הלכתי. הוא לא בבית. הוא יבוא יותר מאוחר, אשתו תגיד לו. אוי. העיקר, אנחנו צריכים לבטל חוכמתנו ודעתנו ושכבנו, לבטל לגמרי רבינו הקדוש. הוא השורש והעיקר והתורה של אמונה של כל חיותנו. זהו. וזה יהיה. אנחנו רואים. אני זוכר שהיה איסור ללמוד בספרי ברסלב. מי עשה? פחדו לנגוע בספר ברסלב. אני ראיתי את זה. כן, היוו בשם היום יכולים ללמוד בכל מקום. זה סימונים על הגבול. אני רציתי לשאול, מישהו לומד כל היום תורה? מישהו לומד כל היום תורה, כמה שעות צריך ללמוד הרב? יש שעות הוא יסד? מי שהוא מחפש אמת, השם יזבוך מהר לו הכל מה שהוא צריך. שיעשה הכל מה שהוא צריך. אני ראיתי שיש בעולם גבוה כזה שאני ישבתי בישיבה ולמדתי בישיבה ספרי ברסלב, ליקוטי מרון, ליקוטי הלכות וליקוטי תפילות ותהילים, וראיתי שאין פחד. אני הייתי יחיד והם כולם מתנגדים ורודפים, ואני הייתי גבוה כזה שאין בו, הם התפלאו מאוד איך אני מחזיק מעמד. וגם אם האדם מחפש אמת, אז הוא זוכה, השם יזבוך פותח את עיניו והוא יראה אמת, והוא יודע איך להתנהג, איך מה לעשות, איך לתגן הכל, ואיך לחזור להשם יזבוך, לתורה, לאמונה, לאמת. זה כל אוי לכם רצים, אוי לכם מסתובבים, אבל זה לא בני אדם. בני אדם יש להם ידיים והרגליים ופה, אבל זה מין בהמות כאלו. ככה לא ראינו כזה. והתורה כמעט מנהגים. הגמרא אומרת, אין למוי ברברה, אם כן נכנס בו רוח שטות. רוח שטות זה איפך החוכמה, זה איפך הדעת. נעים ונבנות, תבינו כל שואל, זה לא שייך לנו, אתה גוי. אז איך אנחנו יכולים חדשים ליפול לעוונות, לעשות עוונות? זה לא שייך לנו, זה לא שלנו. אז זה חסר הדעת. אנחנו לא יחשו את איפך הדעת. את ראיתם לדעת שישבתי יהודים. אוי אוי. אני רוצה ואני מבין שאני צריך תומך להודות להרים
שעשה לי נס, איש יחיד, נאבק נגד כל גויים. האבא והאימא והמשפחה וכל העיר וכל גויים. איך אני ראיתי בשפלות וזוהר חוזר שאם היית אז אוי קשה לך איך אני נמצא באוילום, איך אני חי. יש לתאר, אין דיבור לדבר, לתאר מה שסברתי. אם ברוך השם אני רואה עכשיו שזה טוב. זה טוב מאוד, אני מתגעגע ויודע, הלוואי הייתי סובל יותר, עכשיו אני משלם מיליונים. עבר הזמן. אוי אוי. הכובד והגאווה והכסף זה מחשיך עיניים ולא יפליג. אבל מי שמחפש האמת, הוא לא נפח משום דבר, אין לו שום פחד. מי שרוצה לקרב לרבנו, איזה ספר? הוא לא יצא לקרב לרבנו, מה ללמוד? איזה ספר במיוחד בהתחלה? רק לא לעשות רע, רק לעשות הכל, הוא עושה של ניבור. אז כל מה שלומדים, אפילו מה שלומדים, כל הספור, הכל מאיר רבנו הקדוש, ומוצאים בכל דיבור של התורה, מה שאנחנו צריכים. איך לחיות, ואיך לתקן, ואיך נזכח לשם לזבור. רחמנא ליבא בית, הייתי הלך, רבנו הקדוש אמר, תנו לי את לבכם, אני אליך אתכם בדרך הדרך. לבכם את הלך. אוי אוי, מה זה? איפה אנחנו? יש בעולם, נמצא בעולם אור כזה שהוא כל חיותנו ותקוותנו, ואנחנו צריכים למצוא שנפשנו לא לעזור כזה, להכניס את זה בלבנו ולא להסתכל על כל העולם. מי זה העולם? רבנו הקדוש. עכשיו מזמור רבנו הקדוש. התורה, זה העולם. חוץ מזה אין עולם. צריכים לדבר רק בזה. בכל פעם שאנחנו זוכים לראות עצמנו ולדבר, צריכים לדבר רק מזה. כל אחד מה שזכה למצוא בדברי רבינו, איך לתקן ואיך להתחדש ואיך להתחזק. לדבר רק מזה, עם החברים ועם כל העולם. כן, כי הסקר אין לו קיום, אין לו... הספר הראשון שהוא למד זה השתפרות הנפש. הסקר אין לו קיום. מה? הספר הראשון שהוא למד זה השתפרות, הוא מצא בפח זבל, השתפרות כן, אבל הנפש. יגיע הזמן. ובישראל. אמרתי לו שהספר... עכשיו יש לו כבר התורות כאלה, תפילות כאלו, ודיבור כאלו, וצדיק כזה, שהוא משנה הטבע, משנה כל העולם. יש עניין שנתן הכל טובה.
הוא מהפך הגולוס העולם. לא בישראל. אמרתי לו שהספר הראשון שלך זה היה השתפכות הנפש. הספר הראשון שמצאתם של רבינו היה השתפכות הנפש. יום. וכבר ספר. ובא לספר, אמר לי, זה הספר שלי, סימן שמצאת אותו פרסה. אני לקחתי את הספר, ורק השם של הספר עשה עליי רושם גדול, אז לא נתתי בגניזה, ואז אני למדתי בזה. אני לא ראיתי, לא ידעתי שזה פרסה. אז באו, וראו שאני לומד, אין ידעו שזה פרסה. מה אתה עושה? אתה רואה בספר פרסה? אני כבר טעמתי מה שזה הספר, אמרתי כן, אני לא מדמיין מאוד ספר פרסה. אני, זה כל היום, זה כל חיותי. אז בא לספר, ואמר לי, תשמע, אתה חשוף כזה נגד כל הדמויות. זה הספר שלי, תן לי הספר. אמרתי לו, אני מצאתי בפעם ספר, זה נאפשר, זה שלי. אז הוא אמר שלי, גם אני אמרתי שלי, והוא לחם איתי, וכך מבני את הספר. ונשארתי בלי הספר. אבל לא ידע לי חדשות שיש איזה ברוקר שאסור ללמוד בהם. ואני חיפשתי ספר ברוקר ולא מצאתי, לא הפיצו ולא היה לעשי, כי אז שבזמור חזר לי ונתן לי את המסור קדונה והוא כבר נתן לי את ספרים. כן, הרב. אוי אוי, צריכים לדבר בזה, הגענו ממנו. לא לישון ולא לאכול, אין לי זמן. צריכים לרחם על בנינו ועל דורותינו ועל עצמנו ודבר רק בזה מי שחופץ חיים מי שרוצה להסתכן ולהיות עבד לשם ולעבוד לשם באמת אז זה הסיכום להגיע בכל העולם ואנחנו רואים שכל העולם הם מבינים את זה, הם ממשיך מה שמדברים, כן? כמה הייתי אכזרי, האבא שלי היה הגלם וזהו, הוא יגיד לשתינה, ואני כזה, בשפלות כזה, ואני הייתי בבית כזה, ויש לי ניסן איך נשארתי בחיים, ואני עוד כזה. לא יכולים לי, אני רציתי טיפה של שמן זית. ואני באתי תן לי עוד טיפה. עוד האמא צעקה עליי. ואני צריך את השמן בשביל שבת.
ברוך השם, אני אמרתי, האבא בכה עליך, אני האבא שלך, אני יודע, ואתה עוד חצאיר, אתה לא מבין, ברסלב, שלי שידוך לא ירצה אותך, ואתה, אני, אין לך כסף, איך, מה שאתה עושה, הוא בכה, הוא והאימא, האחים, הם בכו אותי, אני הייתי עזוי על אבא ועל האימא, ואמרתי, רגוע. עכשיו אני רואה איך נראים השקרנים, כן, איך נראים, איפה הם, כן, ונשאר ואין גם רק שיחק בסוף. זה בוירי עולם חדש, כל דיבר של רבינו. אנחנו צריכים למצוא נפשנו על זה, ולהכניס בלבנו, בלב זרענו, בדורותינו, ולדבר תומת רק בזה. איך זוכר בפייסיה ונבנות ונדבות. איך זוכר מתקן. הכל. כבר רבינו. הוא גילה לנו שהוא יכול לעשות לנו. שהוא יכול לתקן אותנו כמו שאנחנו. כל תורה שגילה רבינו בעולם, כל דיבור שגילה רבינו, זה כל חיותנו ותקוותנו. זהו. ואנחנו צריכים לרחם על עצמנו ועל דורותינו, ועל זרענו ועל דורותינו, להודיע לכולם, לכל העולם, שיש עכשיו בדורות אלו בחודש הזה, יש כבר אור כזה שהוא יכול לעזור לנו. וחודש יצאנו מן העוונות ומן הדעות. ולשקן הכל. הללויה. הוא היה יחסן, מפורסם, הוא היה למדן. אז אני הייתי שכנים איתו בישיבה, והוא ראה מה שאני שווה, אז הוא אולי קינה עליי. אז הוא לקח ממני ספר לחוטי מרון, ונכנס לחדר שלו בישיבה, ולמד לחוטי מרון. עוד מה שרה שהוא בישיבה, הללויה, ואמרו לו, מה אתה עושה? אני רוצה ללמוד רק ספר ברסלב. יהיה מה שיהיה. אז סיפרו והרב, המשקיעס, ואמר לו, והגבאים של הישיבה, אז אמרו לו, טוב, אתה רוצה גיבור, אתה יכול להיות, רק תדע שאתה תקבל משכורת כמו סובר. תשאר אותו כמה הוא מקבל 2 לירות לחודש, אתה תקבל 2 לירות לחודש כמו סובר. אז הוא אמר לי, איך אפשר להתקיים? גם אני מקבל 20 לירות לחודש ולא מספיק לי. מה אני אעשה עם 2 לירות? עוד יהיה אפשר. הוא אמר לי בכל פעם שראה אותי, אני מקנא אותך.
כן, אני לא יכולתי לעמוד בניסיון. ואני הרגיש שתי גאות הרגיש, ורקדתי כל הלילה, ונסעתי במירון ובירושלים. אני חיים תוירה. ראיתי, השם יזבוך,